שומע את זה? זה מה שאני חושב שזה? זה נראה לי ברול סטארס. הולך ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים, פתאום קוראת לי זקנה, ילד, בוא תעזור לי לסחוב את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך טלפון. ילד, תוריד, חפלת קדחת בווריד, צבקתי תיבות, הנה אלומים, זה לג'נדרי, לא נכודים, יושב פה בצד, תראה איך בוחרים, נשרף כל הכסף. נו עידן, תלחץ את הרגע, תביא את המזל, נביא את המכה, אולי זה קורן. ברת, אני לא מבין.